אני ורד דנוס ואני סטליסית אישית, אני מנחת סדנאות סטיילינג ומלווה אנשים בתהליכים אישיים של דיוק ושדרוג הסטייל והתדמית באמצעות בגדים, העצמה, קבלה והמון אהבה עצמית. הסרטון היום עוסק בשילובי צבעים באמצעות השראה מהטבע. ולמה אני מתכוונת? אני פוגשת לא מעט נשים שמתקשות לשלב צבעים במלתחה ובלוקים שלהם. אחת השיטות היותר כיפיות וקלות ליישום היא באמצעות תמונות של השראה מהטבע. בין אם את יוצאת החוצה, מחוץ לבית, או לטיולים, או שאת עושה גוגל, פותחת פינטרסט, התמונות מהטבע מהוות השראה מדהימה, הצבעוניות היא אינסופית, האפשרויות הן מגוונות. והמוטו שלי הוא שאם זה עובד בטבע, זה בטוח עובד גם בבגדים. אפשר לשלב פריטי לבוש בצבעים חלקים או בהדפסים, אפשר לשלב בנגיעות של אקססוריז, העיקר שתכניסו צבע למלתחה ולחיים. הכנתי לכן 7 לוקים מגוונים מאוד, וליד כל תמונה מצורפת גם התמונה ממנה נלקחה ההשראה. אבל עוד לפני כן, לוק שמיני בונוס, זה הלוק שעליי, תסתכלו כאן למעלה, התמונה ממנה נלקחה ההשראה, תמונה מהממת של שקיעה, יש בה צבעים של זהב וורודים וכחולים ולבן ואפור ושחור ועם נגיעות של ירוק, הכל נמצא פה באוטפיט הזה, אני עם גופייה שהיא ככה מאוד דומיננטית בצבעי זהב וורודים, ובגילים שלי ובשרשראות יש נגיעות של ירוק, ואפילו בנעל, רגע, הנעל שלי היא בלבן, שמנת, כמו הגלים שבתמונה, וזו הייתה ההשראה שלי ללוק הזה. אז אני בטוחה שאחרי שתראו את הסרטון הזה, אתם תקבלו הרבה רעיונות, ותרוצו ליישם מהארון הפרטי שלכם. אז קדימה, בואו נראה. שקיבלתם רעיונות והשראה ולמדתם עוד דרך להכניס צבעים למלתחה ולחיים ותנסו ותתנסו ותראו כמה זה כיף וקל ונותן הרגשה כל כך טובה. ייעוץ סטיילינג אישי גם אונליין, אתם מוזמנות ליצור איתי קשר או בטלפון או לשאיר לי הודעה ואני אחזור אליכן. ואם אהבתם את הסרטון אני אשמח ללייק, לתגובה ואפילו לשיתוף. אתם מוזמנות לעקוב אחריי גם באינסטגרם וגם בערוץ היוטיוב שלי. ועד הסרטון הבא, ביי, להתראות, נשיקות.